אם אתם מורים למתבגרים, אתם בוודאי מכירים את הסיטואציה הבאה. ערב רגוע בבית, כל אחד בעניינו, הצעיר שלכם אוכל ארוחת ערב, ואתם בהתארגנות של סוף יום. המתבגרת שוכבת על הספה כבר שעתיים וצופה בסרטונים. המוזיקה מתחילה להציק לכם, ואתם מבקשים שרק תנמיך קצת. היא מגלגלת עיניים ומסננת מילה שלא הבנתם, אבל נשמעה לכם לא כל כך טוב. אתם מאבדים את זה וזורקים לעברי הערה עוד פחות נעימה, מעולה בביקורת. ברגע אחד השיחה מתלקחת, הדלת נטרקת, ואתם ההורים נשארים לעמוד שם עמומים ושואלים את עצמכם, מה בדיוק קרה פה? דקה אחר כך אתם מרגישים אשמה נוראית על איך שניהלתם את הסיטואציה ועל זה שלא התאפקתם. גיל ההתבגרות הוא לא סתם בין הנושאים האהובים ביותר על קומיקאים. בבית את רובנו הוא פחות משעשע. אני ליזי פורט, מרצה ומדריכת הורים בשיטת אדלר, אבל בעיקר אמא לשלושה ילדים מתבגרים בשלבים שונים של החיים. בדקות הקרובות אני רוצה לדבר על אתגר התקשורת עם המתבגרים שלנו, על מה שעובר עליהם ועלינו בתקופה מורכבת זו, ואולי גם לנפץ איזה מיתוס לגבי המריבות שלנו איתם. חשוב לי לומר, גיל ההתבגרות הולך לקרות. בין אם יכה בנו כמו משאית, ובין אם יעברו קצת יותר בקלות. כך או כך זה יקרה. וההבדל העיקרי הוא באיך שאנחנו נתייחס אליו. נכון שלא כל המתבגרים מגיבים באותה צורה, ולא כל הבתים נראים אותו דבר, אבל לרוב זה נראה כך. על דלת החדר שלהם שלט גדול של אין כניסה, או כל וריאציה אחרת של המסר הזה, לרוב אף בוטה יותר. אותה הדלת לרוב חורקת, בעלת צירים רופפים מרוב טריקות שחוותה. החדר נראה כמו שדה קרב, ומריח עוד פחות טוב עם הפיצה של שבוע שעבר מתחת למיטה. ואנחנו ההורים רק תוהים לעצמנו לאן נעלם הילד המתוק שלנו, שרק לפני דקה רץ אלינו כשפרסנו ידיים. ברוב המשפחות גיל ההתבגרות מגיע ללא שום הודעה מוקדמת. בוקר בהיר אחד ההורים הופכים לזקנים ולא רלוונטיים, וחכמי הדור הם דווקא בני גילם המחושקנים והשותפים לתהליך. תהליך שמתחיל בהתעוררות של בלותה במוח, המכתיבה שהגיע הזמן לגדול. בלותה קטנה ושמה היפופיזה, מתחילה תהליך שממנו אין ממש דרך חזרה. מדובר במסע אל הלא לא נודע, ורובו קורה בחושך. דמיינו לעצמכם להתעורר כל בוקר בגוף חדש, מתוך הבנה שעוד שינויים כאלה בדרך, שינויים שלא ממש ביקשתם לעצמכם, ואין לכם ממש שליטה עליהם. השינויים הם לא רק בגוף. המתבגרים שלנו מפתחים סוג של מודעות לעצמם ולעולם שלא הכירו קודם. זה מרגש, אבל גם מאוד מאוד מפחיד. הראש לא מפסיק לעבוד לרגע. אגב, אם ראיתם מתבגר או מתבגרת שוכבים על הספה או על המיטה ללא מס ובוהים בתקרה, והיה נדמה לכם שזו בטלה, אז תדעו לכם שלפניכם בעצם אתר בנייה. עם המון פועלים קטנים שעושים רמונט שלם במוח ומייצרים את החשיבה המופשטת שעד כה הם לא ממש הכירו. הם פתאום עסוקים בשאלות קיומיות ומודעים יותר לשאלת החיים והמוות. וזה מפחיד אותנו, כי חלק מהם פתאום מבינים שלחיות זה לא חובה. אנה פרויד קרא לאגו של המתבגר אגו תחת מצור. סטנלי הול קרא לתקופת גיל ההתבגרות תקופה של שר ולחץ, ופיטר בלוס דיבר על כך שהגיל הזה הוא תהליך האינדיבידואציה השנייה, כשהפעם הראשונה קרתה איפשהו סביב גיל שלוש. בכל מקרה, כולם מסכימים באשר לצורך של המתבגר לעצב זהות עצמית. לצורך כך הם צריכים להגדיר לעצמם מי הם רוצים להיות, ובעיקר מי הם לא. במילים אחרות, לייצר היפרדות. זוהי משימתם העיקרית, ולנו, להורים, היא מאוד לא קלה. אבל למרבה הפלא, גם עבורם היא לא כל כך קלה. ובגלל זה, לא שהם ממש יודו בזה, הם זקוקים למריבות. המריבה היא בעצם כלי חשוב בהיפרדות, ומקלה עליה. דרך קונפליקטים מתפתחת אישיות. דרך הוויכוח הם לומדים את עצמם ואת הגבולות של העולם סביבם. כשהבכור שלי עזב את הבית בגיל 22, זה הכניס אותי ללא מעט סטרס. הייתה לי תחושה שהתא המשפחתי שלי מתחיל להתפרק. מצאנו את עצמנו רבים על שטויות, בקושי מצליחים לנהל שיחה אחת בלי להתפוצץ אחד על השני. פתאום הבנתי שעצם העזיבה שלו לא קלה עבור אף אחד מאיתנו, ולכן אנחנו פשוט מייצרים מריבות כדי להצדיק את העובדה שהגיע הזמן להיפרד. שלא תבינו לא נכון, אין לי שום כוונה לעודד אתכם להתחיל לריב עם המתבגרים שלכם בכוח. יחד עם זאת, כשהוויכוח צץ והרוחות מתלהטות בקלות, תזכרו שמאחורי כל מריבה כזו מסתתר צורך מורכב בהיפרדות. אני רוצה להשאיר אתכם עם כמה טיפים שאולי יעזרו לכם כמו שעזרו לי ולהורים אחרים שאני מדריכה. הימנעו מלהשוות בין מתבגרים. את תהליך ההתבגרות עוברים כולם, כך או אחרת כל מתבגר או מתבגרת עוברים בדרכם, אך לעולם אל תחשבו שהדשא של השכן ירוק יותר. אל תבזבזו זמן על רגשות אשמה. כנראה שלא היה שום דבר אחר שיכולתם לומר על מנת למנוע את הוויכוח או המריבה. אל תלקו את עצמכם. אשמה לא ממש עוזרת ממילא בתהליך. נסו לצמצם ביקורת. המתבגרים שלנו מסתובבים בעולם עם דימוי עצמי שברירי למדי. הניסיונות שלהם למצוא חן בעיני בני גילם יכולים להיראות לנו פתטיים. נסו להתפעל ממה שאתם כן אוהבים, וממה שפחות, להתעלם. זה נורמטיבי, וזה בעיקר חולף. ואל תתפתו להיות ההורים המגניבים האלה שמעשנים איתם ושותים איתם רק כדי לייצר קרבה. הם לא זקוקים לזה מאיתנו. להפך. המתבגרים שלנו זקוקים לקיר הזה, שהם יכולים לבעוט בו כשהם מגיעים אליו, כדי לקבל את התנופה להמשיך בדרך, בדיוק כמו שחיין בבריכה. אז כמו שדאגתם להם כשהיו צעירים לאוכל, ביגוד חם, חיבוק ומגע, עכשיו תדאגו להם לאותו קיר שהם כל כך זקוקים לו. ומילה אחרונה לסיום, תשתדלו לזכור שהם לא באמת שונאים אותנו, גם אם זה נראה כך בשעת מריבה. זה לא נגדנו. זה באדם.